נוער וסטודנטים עושים רדיו. שלום לכל המאזינות והמאזינים, אתם על רשת א' של כל ישראל, התוכנית בראש צעיר. עד לפני מספר שעות הייתה עיר ניו יורק תחת מתקפה של סופת ההוריקן סנדי. היום בתוכנית ננסה להיכנס באמת לעומק העיר הזו, העיר העצומה הזו, שעמדה איתנה אל מול הטבע שעלול להיות כה הרסני. אז מה בעצם אומרים לכם המושגים הבאים? מוניות צהובות, דוכני נקניקיות, גורדי שחקים, אנגלית, ספרדית ואפילו עברית. אני כמובן מדברת על התפוח הגדול. אז מה כל כך מיוחד במקום הזה שרבים שואפים להגיע אליו? האוכל, האנשים, התרבות, או שבעצם כולם ביחד? הצטרפו אליי היום למסע לעיר הענקית הזו, לניו יורק. בצוות התוכנית, אפרת שושני, זיווית אורי, טכנאי השידור, יאן ברום, ואני מאי פרי, עורכת ומגישה. נתחיל עם צבי וילור צידון, ישראלי שגר בקווינס, שעכשיו אנחנו נמצא איתי על קו הטלפון. שלום צבי. שלום מאי. שלום מאי. בוקר טוב. אז בוקר טוב לך, צהריים טובים לנו. ספר לי, קודם כל, לפני הכל, לפני שאנחנו מדברים על הפרויקט שלך, מה, איך עברה הסופה? וואו. ירד, אצלי באזור היה די רגוע, אני גר באזור בלף קווינס, אבל נסעתי לצלם קצת תלחות באזור קווינס, באזור שנפגע מהסופה, ואיך הרבה זמן מה שהם עברו שם באמת. מה ראית? אתה יכול לתאר לי שראית? מראות טיילת שלמה של החוף, פשוט הגיע לאזור השכונה, התפרקה לגמרי, סירות, אוניות, חונות על הכבישים, החוף ים הגיע למדרכות, בתים מוצפים, בתים שרופים, מכוניות, מכונית על מכונית, במצבים בלתי נתאים. איך אתה נערכת, אתה והמשפחה שלך, איך נערכתם לסופה הזו? ניסינו לקנות גנרטור, נערכתם לקנות משאבת מים, ועזו כל המשאבות מים. אתם נשארתם ללא אספקת חשמל בעצם? לא, אנחנו דווקא יצאנו להתמזל מזלנו, ברוך השם, שזה באזור שהסופה לא פגעה בו. הבנתי. ואחרי כל הדבר... כן? ממש מסביבנו, אבל היה באמת חושך, ואגב, ועצים נפלו, עצים ענקים נפלו על מכוניות, ושברו אותם, ואנשים נהרגו, בן אדם נהרג, נסע לבית, והוא ישן בחדר שינה שלו, ו... וואו. מצערו. איך חוזרים לשגרה אחרי דבר כזה? מאוד די ארוחה, לצופות, לצמים, לצופות שלגים, אז הם די צ'יק צ'ק מחזירים את הכל לשגרה. אתה כבר, מה, אתה יכול לספר לנו קצת פחות או יותר כמה זמן אתה אחרי הסופה ובאיזה שלב התושבים כבר נכנסים לשגרה? איך עכשיו הכל נראה? צבי? טוב, אנחנו מדברים עם צבי כמובן שנמצא שבניו יורק, מן הסתם יהיו לנו כמה תקלות ושיבושים בקו, אנחנו ננסה להעלות אותו חזרה. ואנחנו נעבור לשיר ניו יורק ניו יורק מתוך הסרט ניו יורק ניו יורק בביצוע של פרטה. Top of the heap.
אנחנו נראה זה אחר כך, וגם נגיד כמה מילים עליו. צבי, אתה חזרה איתי על הקאפ, נכון? כן. יופי. אז היינו עכשיו שאתה מתאר לי איך התושבים חוזרים לשגרה, ואיך עכשיו הערה באזור. מכיוון שזו עיר עם אורטציה מאוד מאוד עסקית, אז ראש העיר מנסה להעביר את העיר ממש לשתר מהר את כל העיר לשגרה. הביאו כוחות אדירים, אפילו גם צבא הגיע לעיר בשביל לעזור למשטרה ולכוחות הפינוי ולשקם את העיר, את החלקים שבאמת נפגעו בצורה קשה. הם כבר התחילו לעבוד את זה אתמול, ועוד שהסופה ככה הייתה עדיין בסביבה, כבר התחילו לעבוד ולשקם את העיר. התנועה של האוטו, ה-JFK הוא כבר החשוב יותר בכל העיר כבר חזר. אוקיי. אז בסך הכל אתה יכול לתת איזושהי הנחת רווחה ולהגיד שהסופה הזו מאחוריך? מאחוריי זה בטוח, ברוך השם. יופי, אז אני שמחה ככה בריא ושלם ואיתנו. אנחנו עכשיו נדבר קצת על היום שישי בעצם, שמתקרב אלינו בצעדי ענק. שישי אצל צבי זה פרויקט מיוחד שלך ושל אשתך. בוא תספר לנו עליו. וואו, זה הבייבי שלי, זה פרויקט שכל יום שישי אנחנו בעצם, אחרי שהתחתנו, החלטנו בעקבות מה שראינו שבילינו הרבה הרבה שבת בערבי שישי בחב"ד בקווינס, על הרב שרגא זלמנלוב, אז החלטנו לעשות גם, והחלטנו לצרף, אנחנו פשוט נבלל את 9 סוגי סלטים ומרקים ודגים ובשרים וקינוחים ואלכוהול טוב ושתייה קלה. בעצם איזה... מי מגיע ליום שישי? בוא תאר לי יום שישי אצל צבי, ככה כהלכתו. כל יום שישי עם המסרת שלו, בסך הכל מנסה... את יודעת, שכל מי שרוצה טיפה להגיש ישראלי, הוא טיפה רוצה להגיש בבית, קצת קידוש, קצת... חוויה. מגיעים ממש, יום שישי האחרון ישב... ישבו בשולחן צלם של עיתון הארץ ובחור שמנסה, הוא בקרקס, רופאים יושבים, עורכי דינים, אנשים שותים, מוכרת בקניון, מגיעים דרך 30 חבר'ה ככה ישראלים. אוקיי, ותגיד, צבי, כמה... מכירים אחד את השני ועוברים אחד לשני. וכמה שנים חי בניו יורק? 10 שנים. ואתה משלב הוויה של העיר בתוך כל הימי שישי האלה, מלבד הוויה שהיא ככה יהודית, שהוא יותר קשור לעיר? יש איזשהו קשר לזה? קשר לעיר? כן. פחות, אני חושב, ולישראלים פה יש את מה שנקרא את הגעגוע לארץ ישראל, ופה זה בעיקר מה שאנחנו מנסים לשלב ולתת יותר כזה אווירה ארץ ישראלית. אז אתה בתור אדם שחי בניו יורק, מה אתה מרגיש יותר, ניו יורקי או ישראלי? אז זהו, קודם כל ישראלי. קודם כל ישראלי, ובראש ובראשונה, ואחרי זה גם הוא... ומה... קודם כל, מעניין אותי הפוליטיקה, לדוגמה, בישראל. אז זהו, אז זאת השאלה, איך אתה מעורב? מה מידת המעורבות שלך במה שקורה בארץ? בכל זאת אתה גר בצד השני של ה... אתה מחשיב את עצמך. היום העולם די קטן, אני רואה כמעט מאזין הרדיו ישראלי, ורואה 3 פעמים ביום קורא חדשות, ורואה תוכניות מישראל כל הזמן, ולילה כלכלי וקובוטק וכל מה ש... וצבי ככה... הקשר הוא ממש היום, ממש, ומדברים כל יום עם משפחה בארץ דרך הסקייפ, זה קשר די יומיומי ומתחדש. וצבי ככה, שאלה לסיום, מה הדבר שאתה באמת הכי עיר ניו יורק בעיר שאתה חי? פחות שישית הצבי, ודבר שני, את האמת, את השקט. יש פה מעין איזשהו שקט כזה, שאין פה לחץ. אני יכולה להגיד לך שזה די מדהים מה שאתה אומר לי. אני חזרתי לא מזמן מביקור בניו יורק, והדבר האחרון שאני יכולה להגיד זה שהיה לי שקט, אבל זה כי אני הייתי באמת בלב מנהטן, וככה בקווינס הייתי רק יום אחד, ובוא נגיד ששם באמת קצת יותר שקט. זה אולי מה שמיוחד. אני מדבר על שקט אחר, אוקיי. של
שקט נפשי כזה, שלווה נפשי, בלי הלחץ, בלי הלחץ שלי, זה שקט אחר, לא שקט דווקא בגש, יותר שקט ברוחני, בנפשי. הבנתי. טוב, צבי וילור צידון, אני מודה לך מאוד. אני מקווה שלא תתקוף אתכן שום סופה בשם אחר. ותודה רבה לך. תודה רבה לצבי וילור צידון. אנחנו נמשיך עם השיר ניו יורק ניו יורק, שבעצם זה שיר מתוך הסרט של מרטין סקורסזה. יצא בשנת 1977, פרנק סינטרה חידש אותו בשנת 79. זה אחד השירים היותר מזוהים עם העיר ניו יורק, והנה השיר. Start spreading the news, I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York, I want to wake up in a city that doesn't sleep.